רבותיי, בסייעתא דשמיא אנחנו היום נדבר על העניין של נישואין עם גיורת. בשיעור הקודם אנחנו דיברנו על אותם גדולי האומה כמו משה רבנו שנשא את ציפורה בת יתרו. אמנם שם אבן עזרא כותב מפורש שהסיבה שמשה רבנו נשא את ציפורה, תמיד אבן עזרא נותן דברים על דרך הפשט, דברים המובנים על פי השכל, אומר הסיבה שהוא נשא אותה בגלל שהוא היה צריך לקיים מצוות פירה ורבייה. ואני מוסיף להתאים את דבריו הלא כבר לשיטה אחת במדרש, משה רבנו ברח ממצרים בגיל 20, שיטה אחרת אומרת בגיל 40. בוא נלך לפי השיטה שהוא היה בגיל 40. הוא יצא משם ממצרים בגיל 40, אחר כך תפסו אותו שמה במדיין, ולפני כן המדרש כותב שהוא היה בקוש, ויונתן בן עוזיאל כותב בפרשת שמות פרק ב' שעשר שנים הוא היה בתוך הבור. אז יוצא שכבר הוא היה בגיל מבוגר, הוא היה צריך להתחתן, להקים בית, להעמיד תולדות. אין החינם, אם הייתה לו בת ישראל, היה בא ומתחתן איתה, היות ולא היה לו בת ישראל, אומר אבן עזרא, לכן בשביל לקיים מצוות פירה ורבייה, הוא התחתן עם גיורת. זה אחד מהגדול האומה, רבן של כל הנביאים, מי הוא? הלא הוא משה רבנו רעיה מאמנה. הוא התחתן, אמרנו, עם גיורת. אחריו, תלמידו המובהק, יהושע בן נון. יהושע בן נון, אמרנו, מהגברה במסרת מגילה דף י"ד עמוד ב', שהתחתן עם רחב הזונה. והעמידה לו שמה נביאים, נביאות, כהנים, מה לא יצא ממנו? איך? אמרנו, נשא אישה, אז תירצנו והסברנו על פי הדיבור, לא מביאים ראיות מהנביאים, אבל סוף סוף יש לנו כאן את משה רבנו שנשא את ציפורה, יש לנו כאן את, את יהושע בן נון שנשא את רחב, אחריו ראינו את בועז שלקח את רות שממנו יצא כל גזע המלוכה, אחריו אמרנו יש לנו את שמשון הגיבור שהיה שופט ישראל במשך 40 שנה, לדעת ירושלמי מסכת סוטה פרק א' הלכה ח', הוא גייר את אותה אישה. אחר כך יש לנו את שלמה המלך שלדעת הירושלמי, לשיטה אחת בירושלמי מסכת סנהדרין בפרק ב' הלכה ו' בדף י' ג', ראינו שהוא כל אותם נשים שהוא לקח אותם נשים נוכריות, אמרנו אלף במספר, כל אותם נשים נוכריות שהיו בפנים לדעה אחת בירושלמי הוא גייר אותם. ככה מבואר לגבי ביתיה בת פרעו שהוא התחתן איתה, גמרא אומרת ביבמות בבבלי בדף עין ו' שהוא גייר אותה. ככה ראינו, ואף על פי שיצא מה שיצא מזה, כמו שלמדנו בשבת נון וו עמוד ב', מסכת סנהדרין דף א' עמוד ב', שכל מלכות יוון באה מזה. אף על פי כן ראינו ששלמה המלך נשא אישה גיורת, בת גרים הייתה. ככה ראינו על הושע הנביא במסכת פסחים דף פ"ז, ככה ראינו אצל התנא הקדוש רבי עקיבא בן יוסף שלקח את אשת טורנוס רופוס הרשע, כמו שמסופר בגמרא במסכת נדרים דף נון עמוד ב' ועבודה זרה דף כ'. זאת אומרת, ראינו על גדולי האומה שבאמת לקחו נשים נוכריות, אבל תשובתה בצידה הבאנו שאי אפשר ללמוד לא ממשה רבנו ולא מיהושע בן נון ולא משלמה המלך ולא מבועז ולא משמשון ולא מיושע ולא מרבי עקיבא, כי לכולם הייתה כוונה נסתרת על פי הדיבור, כמו שתוסות הביאו במסכת סוטה דף למדי עמוד ב', ואמרנו שתוסות הזה מובא בכמה מקומות בשס, שעל פי הדיבור היה, ולכן מה שרבי עקיבא התחתן עם אשת טורנוס רופוס, תלמד רבנו הארי, תלמד רמה מפנו, תבין בגלגולה הנשמות, מי הרבי עקיבא, מי הייתה אשת טורנוס רופוס, למה צריך להתחתן איתה, ואז תקבל תשובה שמשה רבנו היה לו תיקון עם ציפורה, כי הייתה, כי משה היה גלגול של הבל, וקין הרג את הבל, ועכשיו הוא לוקח את מה? הוא לוקח את התאומה שלו, כי ציפורה היא התאומה. בקיצור, כל הדברים, יש כל הדברים האלה, אם זה משה עם ציפורה ויהושע עם רחב ושמשון עם אותה אישה ובועז עם רות, כולם שנשאו נשים גיורות, היה להם עניין וטעם על פי סודם של דברים. האם אנחנו, אנשים פשוטים, בני ישראל, האומה הישראלית שהמעלה שלה אין לנו מושג כמה שאנחנו חשובים בשמיים? אם אתם זוכרים בסדרה המרתקת שדיברנו על חסידי אומות העולם, שהבאנו מדרש תלפיות שאפילו בגוף האדם ראינו שיש שוני, לא רק בנשמה, לא רק הנשמות במצב הנשמות של ישראל הן שונות מנשמות הגויים, אלא גם אמרנו אפילו בצורת השיניים שלנו יש 32 לב, ואילו לאומות העולם יש 33, וכי הגר שהוא מתגייר מה? נשבר לו שן אחת? ודאי שלא.
זאת אומרת, ייתכן מאוד, כמו שדן בספר כלי גולה לגאון רבי שמעון גבל בספרו על מסכת ברכות דף ח' עמוד ב', שייתכן בביאור שלו ספרי שמעון למטה בערות, הוא כותב שיש בזה דיון שלם, האם הגופים מחולקים גם כן, האם ברגע שגר שמתגייר, מה הגמרא אומרת ביבמות בדף כף ב', גר שנתגייר כקטן שנולד דמה, גר שנתגייר כקטן שנולד דמה, רק הנשמה שלו מתחלפת? כי בגמרא משמע במסכת שבת קוף מבב עמוד א' למעלה, שגם הנפשות של הגאים גם כן עמדו בהר סיני. תקף נראית לשונות הזוהר בזה, כמו שהזוהר הקדוש מביא במסר בפרשת ויקרא בדף י' ד' עמוד א', אבל בגמרא שלנו משמע שגם הגרים פסקה זו המתן במעמד הר סיני, ואותם הגרים האלה שמתגיירים מאיפה הם באים? כי כשהקדוש ברוך הוא בא ונתן את התורה לעם ישראל, הוא לפני כן חיזר אצל כל אומות העולם, ככה מדרש מביא בפרשת יתרו, וכשהוא הלך מאומה לאומה, נכון, רוב האומה של כל 70 אומות העולם, רובם ככולם אמרו שהם לא רוצים לקבל את התורה. אבל היו כאלה יחידים שאמרו שהם כן רוצים לקבל את התורה. מאידך גיסא היה אצל עם ישראל, שכל עם ישראל אמרו נעשה ונשמע. אבל היה בתוך עם ישראל גם כן איזה כמה נשמות שהם אמרו, למה שאנחנו נקבל את התורה? אבל אם כך, למה הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה? כי הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, כי הלך אחר הרוב, כמו שפוסקים פה. רוב מומחים, הכל הולך אחר הרוב, אזיל בתרובה, גם בשמיים הקדוש ברוך הוא אזיל בתרובה. אז מאיפה באו כל אותם הכופרים? הכופרים והאמינים והאפיקורסים שלא עמדו אבותיהם, איך לשון חזל, שלא עמדו רגליו, לא עמדו רגלי אבותיו על יד הר סיני. מה זה רגלי אבותיו על יד הר סיני? אלא שהנשמה שלו בהר סיני היא לא עמדה שמה, היא לא הייתה מוכנה בצורה עמידה, הכוונה לקבל את התורה, ולכן הם יצאו אפיקורסים, זה אותם המינים והאפיקורסים שיושבים שם איפה שיש מלא עורבים. ואילו אותם הגרים שבאו להתגייר, מאיפה הם? הם אותם הנשמות מאומות העולם שעמדו במתן תורה וצעקו ואמרו, כן, אנחנו רוצים לקבל את התורה, רוצים לומר, נעשה ונשמע. אבל מה נעשה? אז אילן בתרובה, אותם הנשמות שהן עשוקות, בא הקדוש ברוך הוא ומקרב אותם לאט לאט, עד שהם חוזרים ונכנסים כלשון חזל תחת כנפי השכינה. וככה מסביר לנכון הגאון בעל שאלות ותשובות הלל עומר פוסק בחלק הורדיה בסימן קנ"ט, ומקורו כבר בכתבי המקובלים. ואם כן, אומרת הצורה של הגופים זה לא רק בשיניים שהם שונים, אלא גר שנתגייר כקטן שנולד דמה, זה רק הנשמה שלו מתחלפת, או אפילו גם כן הגוף שלו? בוא נביא לכם ראיה מפורשת לכאורה. יש ראיה מהגמרא במסכת נידה בדף מ"ה עמוד א'. הגמרא מספרת שם סיפור על הנכד, על הנכדה של אנטונינוס. אנטונינוס לימים מתגייר, היה לו בן, קראו לו אסוורוס, והבת שלו, הבת של אסוורוס, שהיא הייתה הנכדה של אנטונינוס, הגמרא מספרת שם במסכת נידה דף מ"ה עמוד א', כשהיא הייתה, איך השם שלה היה? היה לה שם מאוד מאוד מוזר, שם לא רגיל, אבל זה כמו השם של אומות העולם, ביוסטני, זה היה השם שלה. אותה ביוסטני הזאת הייתה ביתו של אסוורוס בן אנטונינוס, כלומר הנכדה של אנטונינוס. אז אם אנטונינוס קרוב לרבי, כמו שכתוב בגמרא בעבודה זרה דף י' עמוד ב', ממילא הבן שלו, ממילא הנכדה שלו. אם אתה מעריך תלמידי חכמים, הבן שלך יעריך תלמידי חכמים, גם הנכדה שלך גם תעריך תלמידי חכמים. אותו רב שאתה מקורב אליו, יבוא הבן שלך, יבוא גם הנכד. אז בא אותה אישה הזאת, ביוסטני, הייתה בחורה צעירה, באה לפני רבי ואמרה לו, כבוד הרב, אני רוצה להבין, אישה ממתי היא ראויה לביאה? מה היא נפקא מינה? מתי יכולה להינשא להביא ילדים לעולם? הוא אומר לה, אישה ראויה לביאה מגיל 3, גיל 3 שנים ויום אחד כבר ראויה לביאה. שואלת אותו, כבוד הרב, דווקא למעשה ממש, רק לזה היא ראויה, או גם למעשה הולדה? הכלי הולדה שלה כבר מפותחים או לא? אומרת הגמרא, אמר לה רבי, אישה לא יכולה להוליד לפני גיל 12 שנים ויום אחד. אומרת לו, מה? הלא אני התחתנתי כשהייתי בת 6, והבאתי ילד לעולם בגיל 7.
אז איך אתה כבוד הרב אומר שאישה לא יכולה להביא ילדים לעולם אלא אך ורק מגיל 12 ויום אחד? אם כדבריך, אז איך יכול להיות שאני הבאתי ילד לעולם כשהייתי בגיל 7? אומרת הגמרא, מעשה ביוסטני ביתו של אסוורוס בן אנטונינוס, שבת לפני רבי אמרה לו, ריבי אישה בכמה ניסית, אמר לה בת 3 שנים ויום אחד, ובכמה מתעברת, אמר לה בת 12 שנים ויום אחד, אמרה לו, אני ניסיתי ב6 וילדתי ב7, אוי לשלוש שנים שעבדתי בבית אבא. כלומר, חרם, אם אתה אומר שמגיל 3 כבר אישה ראויה לביאה, חרם שהתחתנתי רק בגיל 6. למה לא התחתנתי בגיל 3? הייתי עושה חיים מגיל 3. אחרי זה הגמרא דנה ואומרת שיש בברייתא לגבי שלוש נשים שמשמשות במוח, לא משנה עכשיו הסוגיה של השלוש שנים, של שלוש נשים שמשמשות במוח, היא סוגיה הלכתית מאוד מובהקת בהלכות נידה. אבל שמה כתוב שאישה ראויה להביא ילדים לעולם מבת 11 שנים ויום אחד. אז איך אתה אומר שאותה ביוסטני, ביתו של אסוורוס, הנכדה של אנטונינוס, הביאה ילדים לעולם באיזה גיל? בגיל 7, איך יכול להיות? אומרת הגמרא, שתי תירוצים לענייננו נפקמין, אז התירוץ הראשון, שימו לב טוב, אומרת הגמרא, איבה איתמה אשר בשר חמורים בשרם. אל תביא לי ראיות מביוסטני, אל תביא לי ראיות מגויים, כי גויה, ככה מאירי מסביר פה במקום, המאירי אומר בנידה ממאה עמוד א', היות והם הם קשורים לחומריות אשר בשר חמורים בשרם, על מה הנביא הביא את זה בחזקאל כף גימל? על זה שהוא מוכיח את עם ישראל, מה אתם הולכים ומתקשרים עם המצרים, עם המסרים האלה? מה יש לך איתם? אלא המסרים האלה, המצרים, הם שטופים בזימה. לכן הזוהר מתפלך, אברהם אבינו הוריד את שרה אמנו הצדקת, הוריד אותה שמה למצרים. גם הגאון הרדל בביאורו לפרקי דרבי אליעזר, פרק למתת מדמר מזה, ויש בזה אריכות גדולה בזוהר בכמה מקומות. אם כן, תראו בזוהר הקדוש בדף קוף י' ז'. בקיצור, אז מה כתוב פה בגמרא? אשר בשר חמורים בשרם, אומר המאירי, היות והם גויים, התאווה שלהם לאותו המעשה היא תאווה מרובה. ולכן, אל תביא ראיה משם, כי אלה שהם בעלי תאווה, הם נגד המציאות. באמת, במציאות שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא ברא אישה שכלי ההולדה שלה, אפילו שהיא ראויה לביאה מגיל 3 שנים ויום אחד, אבל כל הכלי ההולדה שלה, מתי הם נהיים? מגיל 11 שנים ויום אחד, או מגיל 12 שנים ויום אחד. אבל אצל אומות העולם, שכבר הם קשורים לחטא, הם קשורים לבשר חמורים בשרם, יש להם תאווה מרובה. ברגע שיש להם תאווה מרובה, זה משהו אחר. רואים פה בגמרא, שאפילו לעניין תאוות האישה, אנחנו שונים מהם. וזה ייתכן שזה העומק בדברי הרמב״ם במורה הנבוכים, שהרמב״ם אומר שלמה הקדוש ברוך הוא נתן את מצוות המילה כדי להחליש את כוח התאווה. טוב, אז זה יעבוד טוב בגברים, מה בנשים? אלא בבת ישראל לא היא כמו בת גויה. כי בת של גויים אשר בשר חמורים בשרם, אז יכולים, כמו שהגמרא מביאה בבחורות דף ח', הם יכולים לכל מיני אופנים בכל מיני דברים. חמורים, סוסים, גמלים. איך הגמרא אומרת? נפסק בלהלכה בשולחן ערוך, אדם ייזהר לא לראות בשעה שחיה ועוף נזקקים זה לזה. אז זה גויים, אומות העולם, אין להם בעיה. אבל עם ישראל, הם עם קדוש, אתה להשם אלוהיך, מידת הצניעות, מידת היראת שמיים שנסוך על פניהם, יראת השם ניכרת בם, ענתה בם. ולכן רואים שאפילו לעניין זה ייתכן, למה הבאתי את הגמרא? שכשהגמרא אומרת גר שניגר כקטן שנולד דמה, אז מה? אז הגוף של הגיורת עכשיו מה? השתנה? מה, התאווה שלה השתנה, השתנתה, היא שומרת תורה ומצוות ומעשים טובים. הגמרא בעצמה אומרת בוריות י' ג' עמוד א', ירושלמי סוף הוריות, תוספתא בסוף הוריות, גם בבבלי, גם בירושלמי, גם בתוספתא, מפני מה הכל רצין, יש גרסה רוצין, יש גרסה מתרצין, לא משנה עכשיו הגרסאות, זה קצת כן משנה, אבל כולם רוצים לישא גיורת, למה רצים לישא גיורת?
ייתכן לפי דברי הגמרא במידה ממאה עמוד א', היות והגמרא אומרת שם, תקף נראה טעמים אחרים, אבל אני עכשיו מסביר שנראה לפרש על פי דברי הגמרא שראינו עכשיו במידה ממאה, שהגרי, שהגוי יש בו תאווה יותר מאשר הישראל. ולכן המדרש כותב במדרש רבה פרשת וישלח, סימן עין המדרש רבה כותב, כל הנבעלת לערל קשה לפרוש ממנו. למה? אושה שנבעלה לערל, מה, למה קשה לה לפרוש? אלא בגלל שהערל יש לו תאווה מרובה, ויות ויש לו תאווה מרובה, ממילא קשה לה לפרוש ממנו. אותו דבר גם פה. למה הכל רצים מסגיורת? כיוון שהגיורת ייתכן שיש לה תאווה קודמת. אבל כל זה דווקא אם נאמר, שגר שנתגאה כקטן של אדם, זה רק בנשמה ולא בגוף. אם נאמר באמת שהשפעת הנשמה שלה משפיעה לה גם על הגוף, אז גם התכנים השאלה הגופניים גם כן משתנים בשעת מה? בשעת התבילה שהיא תובלת. נקדים ונאמר שיש עוד חילוק קטן בין גר לבין גיורת. מה החילוק בין גר לבין גיורת? ואנחנו נתייחס לזה בעזרת השם בסוף השיעור. זה על פי דברי הרעבן. הרעבן אומר ומביא אותו הגאון בעל הכלי חמדה, היה גאון הגאונים רבי מאיר דן רפאל פלוצקי בספרו כלי חמדה על פרשת כי תצא, אות א', הוא אומר חידוש עצום, בשם הרעבן, שהרעבן אומר אחד מגדולי רבותינו הראשונים, שיש הבדל בין גרים שמתגיירים, לבין גיורות שמתגיירות. יש הבדל בין גר, זכר, לבין גיורת נקבה. מה ההבדל ביניהם? תשמעו חידוש עצום. הוא אומר, גר שמתגייר, מה חזל אומרים? שנתקר כקטן שנולד דמה. שואל, למה הגמרא אמרה דווקא גר שנתגייר? למה הגמרא לא אמרה גם גיורת שנתגיירה? או גרים שנתגיירו, בלשון רבים. טוב, אז אתה יכול להגיד, לאו דווקא, הוא הדין, אפשר להגיד ככה. אבל הוא אומר לא ככה. הוא אומר, תראה שיש הבדל עצום ביניהם, וכך הוא אומר. הוא אומר, תם החילוק ברור, הרי גיורת אסורה לכהן, למה? משום זונה. כי סתם גויה, סתם גיורת, היא הייתה בחזקת זונה. ממילא היא אסורה. אבל בגר לא אומרים את זה שהוא אסור לכהנת. אומר, על כוח רואים שיש חילוק בין גר לגיורת. בא גאון בעל הכלי גולה ואומר דבר יפה מאוד. הוא אומר דבר עצום. הוא אומר, תראה, כשגר מתגייר, מלבד קבלת עול מצוות, שגם זה תוספות אומרים בבמות חף דלת, וככה פוסק הרמב"ם מלכות איסור הביאה בסוף פרק י' ג' שגם קבלת עול מצוות שאפילו אם נאמר שזה אחד שלוש משלושת הדברים שמעכב בעדו אבל סוף סוף גר שהתגייר גם אם לא קיבל עליו את כל עול המצוות למעשה אנחנו מחמירים ואומרים שיש לו דין כישראל והוא חייב לקיים את כל המצוות כולם וזה נשאיר בעזרת השם לפעם אחרת יש בזה אחי עזר חזונישים הוא ים של דברים אבל מה יש לנו שלושת הדברים העיקרים חוץ מקבלת עול מצוות מה הגר צריך לעשות? ברית מילה, טבילה במקווה, והבאת קורבן. היום שאין בית מקדש קיים, כבר קורבן ירד, אומר הרמב״ם לעתיד לבוא יצטרכו כל הגרים להביא קורבנות. הלאה. אז מה נשאר לנו? שני דברים. גם זה אבל חלוק בין האיש לבין האישה. אומר הכלי גולה, הזכר שמקיים מצוות ברית מילה וטבילה, אתה יודע מה זה גר שמתגייר בשעת האיסורים, הנה פה יושב לנו בשיעור מור, רבי מור. הוא יעיד לכם עדות. היה לנו בטבריה, בחור אחד גר, קראו לו יוסף. מה השם שלו היה לפני? סטפן. סטפן היה השם שלו, כן. אותו סטפן, במשך כמה שנים, חיכה לקבל עליו עול מצוות. אני זוכר, כל שבת, היה יורד לרב קוק, תמיד לפני צאת שבת, תמיד היה בא, מדליק את האור ובוכה. למה? כי גוי אסור לא לשמור שבת. כמו שלמדנו בגמרא בסנהדרין, נחת עמוד ב' למטה. אז הוא חייב לעשות איזה חילול. היה כל השבת שאומר, יודע הלכות בורר כבר, הלכות תוכן, הלכות מבשל. עכשיו טוב, נו, אז תתגייר, מה הבעיה? אלא כל הרופאים, בכל הבתי חולים, כולם בודקים, יש לו סוג של דם, שאם הוא עושה ברית מילה, אותו רגע הולך עושים לו השכבה לעילוי נשמתו. אין, כל הרופאים, כולם פה אחד אמרו שהוא לא יכול לעשות ברית מילה, וממילא אם הוא לא יכול לעשות ברית מילה, יש לו משהו מעכב בגירות שלו, אז איך הוא יתגייר? הוא לא יכול להתגייר.
בצר לו, אחרי שלוש שנים, אני הייתי נוכח, הוא בא לרב קוק, אמר לו הרב כך וכך, אמר לו הרב, לך לבית חולים פלוני, ואני אומר לך, אתה יכול לעשות ברית מילה. אין לך מה לפחד. ברגע שהרב אמר, נגמר. הרופאים אמרו לו, תקשיב לי, תחתום פה, תחתום שם. עכשיו, מה זה כל למה? שלא יעלנו. עכשיו, כל הרופאים, לא היה רופא אחד אפילו, שאומר שהוא יכול לעשות את הברית מילה. והוא אותו סטפן, ויקרא שמו בישראל היום יוסף, שהשם ייתן לו זיווג הגון בעזרת השם, עשה ברית מילה ולא קרה לו שום דבר. והוא אמר לנו אז, שהוא מוכן לעשות ברית מילה, להיקרא יהודי, רגע אחד בחיים, ואחר כך למות. זה בן ימינו, זה אנחנו מכירים אותו. אתה מבין מה זה מסירות נפש? אז אומר הכלי גולה, אומר דבר נורא. אומר, תראה, זה ההבדל בין גר לבין גיורת. אומר, גר שנתגייר כקטן שנולד דמה. קטן שנולד, מה עושים לו? ברית מילה. אומר, מה הדבר שמקדש את האדם? זה הסבל והאיסורים שהוא סובל בשביל המצווה. אומר, ממילא, גיורת, איזה סבל יש לה? זה שהיא הלכה לטבול במקווה? הוא אומר, אבל זכר שמתגייר, הוא צריך לסבול סבל. נכון, אפילו עושים לו היום הרדמות ועניינים והכל. אבל עדיין, יש לו סבל, אפילו תהליך הריפוי, אפילו בזמן שעושים לו את זה היום, תהליך הריפוי שלו זה לוקח כמה וכמה חודשים, עד שזה מתאחל לו לגמרי, ועם כל הזריקות והכל, עדיין יש לו כאבים באותו מקום של הברית קודש. אני אומר לכם, זה גרים אמרו לי. זאת אומרת, גר שמתגייר כקטן שנולד דמה, העניין שלו שיש לו מעלה בזה שהוא סובל איסורים בשעת הגירות, זה הוכחה שהוא מתגייר לשם שמיים לכול העלמה. אבל גיורת שמתגיירת, מאיך את הוכיח שזה לשם שמיים? מזה שהיא הלכה לטבול במקווה? אין בזה ראיה כל כך. לפי זה הוא רוצה להסביר תירוץ יפה. אומר, הגמרא אומרת, במסכת סוטה דף בית עמוד א', שארבעים יום קודם יצירת הוולד, הקדוש ברוך הוא מכריזים בת פלוני לפלוני. אומר, למה הגמרא אומרת שמכריזים בשמיים בת פלוני לפלוני? למה הגמרא לא אומרת שמכריזים בת פלוני לבן פלוני? שהגמרא תגיד בת פלוני לבן פלוני. אומר, אתה יודע למה? משום שרוצה לכלול גם גר שאין לו אבא. מה שאין כן בנקבה שהוא רוצה להרחיק את הגיורת, כי הגיורת אין לו סבל, מה שאין כן הגר כן יש לו סבל. לכן הוא אומר, בת פלוני כזו שיש לה אב, היא תהיה לפלוני. מי זה הפלוני? ייתכן שהוא גר. לפי זה נחזור למה שפתחנו. האם מציעים לאדם שידוך גיורת? האם אישה האם אישה גיורת, מציעים לבן אדם אישה גיורת, האם יש לו איזושהי סיבה הלכתית להימנע מלישא אותה? אותו דבר הפוך, מי שמציעים לו אישה בת ישראל, שמציעים לגר, האם יש לה איזה צעד להימנע מהשידוך או לא להימנע מהשידוך? בין גר לבין גיורת, האם יש איזושהי צעד לזה? ופה אנחנו הגענו בדיוק בשיעור הקודם, שהגמרא מביאה במסכת ברכות דף ח' עמוד ב' את הזהרתו של רבה לילדים שלו, ואמר להם, אל תשבו במיטה ארמית, פירוש שני בגמרא, אל תנסו גיורתה, אל תתחתנו עם גיורת. וככה היינו בגמרא במסכת פסחים דף קופות ב' עמוד ב', שרבי יהודה הנשיא הזהיר גם כן את בנה, ואמר להם, אל תתחתנו עם גיורת. לכאורה, מה קשה על זה? קשה על זה, למה אתה אומר, למה אתה מזהיר רבה, ולמה בברכות ח' עמוד ב' ורבי במסכת פסחים קופות ב' עמוד ב' את הילדים שלך, אם באמת יש עניין להיזהר בדבר, תזהיר את כולם. אם הדבר הזה אסור, או שיש להימנע מזה, בתור עצה טובה, למה אתה עושה עצה טובה רק לילדים? מה איתנו? עכשיו, בשלמה הפירוש של העיון יעקב שאומר על פי דברי התוספות בחולין קוף למד ג' שרבה היה כהן, לכן הוא הזהיר את הילדים שלו, כמו שהבאנו מגמרה בקידוש עיניים ג' שקרוב מחוזה שהיא עירו של רבה, כולם היו שם גרים, לכן הוא היה צריך להזהיר אותם שלא להתחתן, זה מיישב רק את רבה, מה תענה על רבי? רבי לא היה כהן, אם רבי לא היה כהן ולא היה במחוזה, רבי היה פה בארץ ישראל,
למה תגיד שרבי הזהיר את הבנים שלו לא להתחתן עם גיורות? מה תגיד? בגלל שהוא היה נשיא ישראל, אז זה לא כבוד הנשיאות להתחתן עם גיורות? למה לא להתחתן עם גיורות? הרי הוא, רבי יהודה הנשיא, שמאיפה בא? מי דוד המלך שבא? מרות המואביה. למה שהוא יזהיר לא להתחתן עם גיורות? זאת ועוד, שהגמרה עצמה בסוף אוריות י' ג' עמוד א', באה ואמרה מפני מה הכל רצין רוצין מתרצין לשא גיורת. ומה הגמרא ענתה? הגמרא ענתה, פירוש אחד הגמרא אומרת, היות והיא בחזקת שימור, וזאת היא לא בחזקת שימור. תירוץ שני הגמרא אומרת, זאת היא בכלל ערוך, זאת היא לא בכלל ערוך. שפחה, אמנם היא משוחררת, אבל מה? עליה נאמר ערור כנען, עבד עבדים, יהיה לאחיו, אז היא בכלל ערור. למה אליעזר עבד אברהם לא יכל להשיא את ביתו לאברהם, ליצחק אבינו? בגלל שהיה שם השם ערור. אבל יפה, אבל אצל גיורת לא נאמר ארור, אם לא נאמר ארור, ממילא את הכל רוצים לשא גיורת. מה התירוץ השני שהגמרא אומרת? תירוץ אחד, זה ארור, זה לא בכלל ארור, לכן גיורת לא בכלל ארור, לכן רוצים להתחתן איתם. תירוץ שני, גיורת ברגע שהיא רוצה להתגייר, זה לא בא לה ביום אחד, אלא זה מהלך של שנים. ממילא היות והיא במהלך של שנים להתגייר, על כוכך שהיא בחזקת שימור, ובטח שהיא לא התחתנה עם אף אחד אחר. ובטח שהיא לא הייתה ולא הייתה מופקרת, לא הייתה פרוצה, לא הייתה מופקרת. תגידו, מה אכפת לי אם הייתה פרוצה או שהייתה מופקרת? ברגע שהיא התגיירה, היא נכנסה לכלל עמך, תחת כנפי השכינה. מה זה למשנה? אולי הייתה מלכה אליזבת. מה זה משנה מי הייתה? ברגע שהיא רוצה לקבל עליה את עול התורה, עול מצוות, מה זה משנה מה היא הייתה? ומילן הוא גדול מרחב. אז אמרנו שרחב אתה לא יכול להביא ממנה ראייה, כי שם היה עניין עם יהושע על פי הדיבור. אבל פה מה תענה? מה תגיד? אז יכול להיות שגם כאשר הגמרא אומרת שמפני מה הכל רצין לשא גיורת, תכף נראה בזה כמה פירושים, אבל קודם כל הפירוש הפשוט של לכאורה, מה שמסתבר לומר, שלמה מפני מה הכל רצין לשא גיורת? למה דווקא גיורת שהיא בחזקת שימור? גיורת כזו שהיא בחזקת שימור, ודאי שהיא לא חטאה. כי אם היא חטאה, לא שאנחנו לא נקבל אותה בתשובה. כי גר שנגר כקטן שנולד דמה, ובוודאי שהוא עדין גם גיורת, רק עשינו פלפול. עשינו שם איזה פלפול שגר יש לו מעלה מסוימת יותר מאשר גיורת בגלל המסירות נפש שלו. עתו, אנחנו לא מקבלים גיורת? לא כתוב במשנה בכתובות י' א'. הגיורת, השבויה, המשוחררת, כתוב גיורת. בטח שמקבלים גם גיורות. אלא גם כאשר אתה מקבל גיורת, אם אתה יודע שהיא שמורה, היא הרבה יותר טובה מאשר גיורת אחרת שלא הייתה שמורה. כי מה נראה לכם? את המידות אדם משנה ביום אחד, ואם הייתה גיורת, אז מה? בטח עטרה לראשנו, ואנחנו נקבל אותה. המדרש רבא כותב בפרשת בו, סימן יוטט, שלעתיד לבוא כהנים גדולים, משרתים בבית המקדש יהיו, מבני הגרים. עכשיו, הם לא משרתים בבית המקדש. אבל לעתיד לבוא, כשהקדוש ברוך הוא יראה להם את החביבות, יש לנו עכשיו הלכות, לעתיד לבוא הלכתה למשיך, זה עניינים אחרים. אבל מפה לבוא ולהגיד שכל גיורת היא באותה דרגה? ודאי שלא. ולכן הגמרא אומרת בראיות י' ג' שגיורת כולם רצים לסע אותה. למה? היות והיא הייתה בחזקת שימור. והנה חינם, אם אתה יודע שהיא הייתה בחזקת שימור, אז בטח שעדיף שלא לסע אותה. וזה דבר שיש הרבה הרבה מה לתת את הדעת על זה. אז איך? לא, יש לה חזקת, אתה צודק, יש לה חזקה כזו, יש לה כזו חזקה, כמו שאתה אומר, וזה נכון, ואף על פי כן, הגמרא אומרת, דלך שיש לה גם כן, אם היא התכוונה להתגייר, דלך זה לא מעכשיו. זה כבר המון שנים, אז היא שמרה על עצמה. וכי, אנחנו לא רואים היום, בדור הפרוץ הזה, אנחנו לא עדים לזה שפתאום אנחנו רואים בחורות שהן אפילו מבתים ממש, שלא היו, אפילו שלא היה שמירת שבת. עד כדי כך, היו רחוקים מכל תורה ומצוות, ולמדו בנים בנות, עשו צבא והכל, ועדיין יש כאלה שהם שמורות. אומנם לא הרבה, אבל יש. יש כאלה גם כן. אז אם כן, רבותיי, זה היום הסוגיה שאנחנו צריכים ללמוד אותה. מה? לא, גיורת זה לא צריך לחכות דווקא...
לא, היא חשבה על זה שנים, ולכן היא שמרה על עצמה להיות בחזקת שימור. זה הרעיון שיש לה. אז אני, קודם כל, מלבד הגמרא שהבאנו במסכת נידה דף ממאה עמוד א', קודם כל, אני רוצה להביא את החידוש הזה שהבאנו עכשיו מהכלי גולה. שהכלי גולה אומר, דע לך, אם יש לך בת, שהבת הזו רוצה להתחתן עם גר, והגר הזה ירא שמיים, כמו שהמדרש קורא להם יראי השם, כמו שהמרן החידה מביא במדבר קדמות במערכה ג', אומר, אדרבה, למה שלא יתחתנו? שתתחתן עם הגר הזה. תראה כמה צדיקים יצאו מהגרים. שמעיה ואבטליון יצא מהם. הגמרא בעצמה אומרת במסכת יומה, עין א' עמוד ב', שמה אמרו שמעיה ואבטליון לאותו כהן גדול? אמרו לו, אתה שאתה מזרעו של אהרון, ואנחנו שאנחנו זרע הגרים, אנחנו עדיפים עליך. למה? יבואו בני עממים שאוחזים במידתו של אהרון, שאוהב שלום ורודף שלום, מאשר אתה שאתה כהן גדול שמיוחס לארון הכהן ולא הולך בדרכו של אהרון. אז יש לך עכשיו ייחוס של אהרון מצד אחד, הוא כהן, מצווה להידבק בזרע הכהונה. מצד שני יש לך גרים, אבל הגרים האלה בעלי מידות טובות. מה משמע בגמרא? שהגרים האלה יותר טובים. וככה כותב מפורש רבי יהודה החסיד בספר חסידים בסימן שע"ז, נקרא לכם את לשונו, כל שיש לו לב טוב ולוקח גיורת שיש לה לב טוב וצנועים וגומלי חסדים ונעימים במסע ומתן, מוטב להתחתן בזרעם מלהתחתן בזרע ישראל שאין בהם אלה המידות, לפי שהזרע של גר יהיו צדיקים וטובים. מציעים לך עכשיו שני שידוכים. שידוך אחד, בחורה בת ישראל, למדה אפילו בת סמינר, אבל אתה מברר ואתה שומע שהמידות שלה לא משהו, גבתנית, שחצנית. ואילו מציעים לך אחת מאולפנה שהיא גיורת, אבל כולם גורים עליה תעלל, איזה ענוותנית, איזה ביישנית, איזה חייכנית, איזה בעלת חסד. אומר רבי יהודה החסיד, זאת הגיורת עדיפה. למה? אבל זה זרע ישראל, זרע הקודש מרעים, למה ללכת לחצות בורות נשברים? לא, כי זה כבר לא נקרא בורות נשברים, כי גר שנתגר כקטן שנולד דמה. והמידות הטובות שיש לה, בסך הכל אתה מתחתן עם מה? אתה מתחתן עם מידות טובות, ולכן לכאורה עדיף, אישה עם מידות טובות. תוסיף לזה את מה שעכשיו אמרנו, שהיות והגוף, שגר שנתגר כקטן שנולד דמה, הגר הוא סובל צער של איסורים. מה הגמרא אמרה? מה רבה הזהיר את בניו? אל תנסבו גיורתה. למה רבה לא אמר לבנות שלו אל תתחתנו עם גרים? למה רבי יהודה הנשיא לא אמר לבנות שלו אל תתחתנו עם גרים? עכשיו, יכול לבוא המפלפל לפלפל ולומר לו, זה שהוא אמר לבניו, הוא התכוון גם כן לבנות שלו. הכלי גולה לא לומד ככה. הכלי גולה אומר, אם הוא הזהיר לבניו, אז הוא אמר דווקא לבניו, אתם הבנים שלי, אל תתחתנו עם גיורת. למה? כי גיורת, אין לה, היא לא עושים לה איסורים. אז אין לה את ה... אין לך את הבטיחות הראויה, הוודאות שהוא ודאי יחזרה בתשובה מתוך יראת שמיים. אבל אם מציעים לבת שלך, בת ישראל, מציעים לגר, בגר הזה תלמיד חכם, וראה שמיים, ומידות טובות, למה לא תחטוף אותו? קח אותו לחתן. עכשיו, כשאתה אומר את זה, יבוא אליך סוף השיעור. כבוד הרב, אני גר, בוא קח אותי. אז כבר היה סיפור לעולמים. הגמרא עצמה מספרת במסכת יבמות, דף ממהה עמוד א', מעשה שהיה בזמן רבה. בזמן רב. הגמרא משם דנה, מה הדין בגוי, שבא על בת ישראל. מה דין הוולד שלו? האם הוולד שלו הוא וולד כשר, או שהוולד שלו נקרא וולד ממזר? ככה הגמרא מביאה שם דיון עצום. ולמסקנה, הגמרא אומרת שעבד או גוי שבא על בת ישראל, הגמרא מביאה למסקנה, דעת רבי יהודה הנשיא, שהוולד כשר. באו לפני רב. מי בא? בחורצ'יק. שהיה עצמו, אבא שלו היה גוי, ואמא שלו הייתה יהודיה צדקת. הוא בא, הוא היה תלמיד חכם, היה בן תורה,
בא לפני רב ואומר לו, כבוד הרב, מה הדין של ולד, ולד שנולד מאמא ישראל, אמא יהודיה ואבא גוי? האם, מה הדין שלו? אמר לו, הוולד כשר. אמר לו, כבוד הרב, אם הוולד כשר, אז אני בדיוק, בדיוק הסיפור הזה. הרב, אני רוצה להתחתן עם הבת שלך. אני גם כשהייתי בחור, באתי לאחד מרבותיי ואמרתי לו, כבוד הרב, אני רוצה את הבת שלך. הוא לא נתן לי אותה. טוב. לא, דווקא הוא רצה. הוא רצה. הבת שלו אמרה, אבא, מה אתה רוצה, שכל היום יישב ילמד? אספר לכם סיפור, בדידי אבא עובדה. בקיצור, אז היה, הרב אומר לו, אני לא נותן לך את הבת שלי. מי היה שם הנוחה? היה שם הנוחה, הנכד שלו. הנכד של רב, הוא היה אחד מגדולי המוראים. קראו לו רב שימי ברחיה. גמרא מביאה עליו בכמה מקומות בש"ס, בקידושין י"ב עמוד א', בבחורות, בדף מ"ג, בחולין קי"א, בכמה מקומות. בא רב שימי ברחיה ואמר לו, סבא, אני יש לי שאלה לשאול אותך. הוא גם היה רב סבו וגם היה תלמידו. ככה היה בזמן חז"ל. תמיד, מי היה הרב שלך? אם אבא שלך תלמיד חכם, סבא שלך תלמיד חכם, ושינמתם לבניך ממש. אמר לו, סבא, תראה, יש משל, העולם אומרים פתגם, סע לפרס, למדי, סע לשמה, יש שמה גמל, מרקד על ארבע במידת קו. זאת אומרת, במקום קטן, במקום קטן, תעמוד שמה, תראה, יש שמה גמל, קופץ על ארבע. הוא איזה ריקודים עושה, בארבע רגליים. תגיד, לא שווה? לא תיקח טיסה לדובאי, לך תראה כזה דבר? בטח הניסה, כולנו נטוס ביחד עם משה איתנו, כרטיסים עליו. טוב, נוסעים שם, לוקחים, עכשיו החליפו, מדובאי כבר נוסעים לטורקיה. טוב, אז נוסעים שם, שם הטיול, מגיעים לאותו מקום שאומרים שיש שם הגמל המרקד. הולכים לשם, רואים גמל, עם מוקף, עם הכל, לא מרקד ולא בטיח ולא מעליים. הם אדוני, איך עבדו עליי, איך עבדו עליי? אומר לו, תראה סבא, זה בדיוק מה שקורה איתך. אתה, מה אומר לכולם? יש מחלוקת, האם ולד הבא מן עובד כוכבים בת ישראל? האם הוולד כשר או הוולד ממזר? מה אתה פסקת? הוולד כשר. אם הוולד כשר, אתה עכשיו יבוא ויגידו, הנה, עומד לידך אותו הוולד, אומר לך, בוא, אני רוצה לסע את הבת שלך, ומה אתה אומר לו? לא כשר, שלא לוקח אותך. אז זה בדיוק כמו ההוא, שהוא נוסע למדי, ואומר לו, הגמל לא מרקד. מה עונה לו סם? מה אומר? למה הוא מביא לו, אגב, למה הוא מביא לו את הראייה הזו? למה הוא מביא לו את המשל של הדבר הזה? תקף תשמעו למה. אומר לו רבה, אומר לו רב, אילו אותו הבחור הזה שעכשיו עומד פה, הוולד הזה, שאני אומר עליו שהוא כשר, אילו גם היה תלמיד חכם, כמו יהושע בן נון, הלאה, לא אקח אותו חתן. זאת אומרת, לא רק, הבן אדם הזה ספציפי אני לא לוקח, אלא גם אם תגיד לי שהוא גדול כמו יהושע בן נון, למה הוא לא אומר כמו משה? תשמע, להגיד כמו משה לא אומרים ככה. אבל כמו יהושע בן נון הוא אומר, אולי זה גם קשור לזה שיהושע בן נון נשא את רחב, וממנו גם יצא אנשים טובים. בכל אופן, אומר לו, מי לנו גדול מיהושע בן נון? אילו היה אותו הוולד כיהושע בן נון, גם לא הייתי נותן לו את ביתי לאישה. אני לא רוצה שהחותן שלי יהיה גוי. לא רוצה כזה דבר. למה? הריבן אומר שם במקום, לפי שמאוס בעיני רב לתת את ביתו למי שנולד מן הגוי. המאירי כותב שאינו לכבודו של רב להשיא ביתו למי שאביו גוי. המהרש"א כותב כי הבת שתיוולד מהם היא לא תראה ראויה להינשא לכהן, אבל המהרש"א הזה נדחה מפי ראשונים מפורשים, הרמב"ן לא מסכים איתו, המאירי לא מסכים ככה, אבל ככה המהרש"א. ערוך לנר מצא חן בעיניי מאוד. הגאון רבי יעקב אטלינגר שם במסכת יבמות דף מ"ה, והוא אומר, מה רעיון בגמל שאתה אומר שהוא מרקד על ארבע בשיעור קטן? אומר הרעיון, הגמל יש לו איזושהי נאמנות לבעל שלו, לבעלים שלו. הוא רוצה לעשות לך שם ריקודים בשביל שאתה תיתן כסף לאדון. אז הוא אומר, במקום או משום שכר כסף שיהיה לאדון שלו, או הוא רוצה, הגמל הוא פרוץ,
כך כתוב בגמרא בפסחים קופת ג', אז הוא רוצה להראות את החוכמה שלו, את הכוח שלו, ולכן הוא בא ועושה את להראות את החוכמה. עכשיו, כל זה דווקא כשהגמל גדול והקו קטן, אבל אם שניהם גדולים ושניהם קטנים, מה, אין בזה חידוש. אומר הגאון ערוך לנר, הוא כמו כן מוטל על הגדול להראות הלכה למעשה לקטן. אומר רב שימי ברחיה לרב, אפילו שאתה מעדיף לתת את הבת שלך לאדם שהוא מיוחס. למה? כי הגמרא אומרת בקידושין דף עין, שאין הקדוש ברוך הוא משה שכינתו, אלא המיוחסים שבישראל. מכל מקום תהיה כמו גמל שהוא גדול, שמרקד בקטן, ואפילו שלא לשום שכר. וכן תעשה גם אתה. על זה אומר לו רב, אני אפילו מה תלמיד, אפילו מה הבן אדם הזה כמו שואב בנו, אני לא נותן לו. למה? אומר רוך לנר, שרב נמנע מלקחת אותו לא בגלל היחוס שלו, אלא יש לו איזה סיבה צדדית. הוא לא רוצה להגיד למה, כי הוא לא רוצה לפרסם את הסיבה, הוא לא רוצה לבזות את אותו בן אדם. מה הוא אומר לו? אני לא לוקח אותך. מה, זה לא מעשים שבכל יום? אתה מברך בשידוך לבן שלך, לבת שלך, לנכדה שלך, לנכד שלך. הוא מברך על מישהו. טוב, יוצאים. יוצאים לשידוך. מה יש שם? לא, שניהם צדיקים. אבל מה? יש איזושהי סיבה שאתה מבין שלא לא מתאים, הבחור לא מתאים לו. מה, אז אתה עכשיו מתקשר, וכשאתה עונה בחזרה, מה אתה אומר? לא, תראה, יש לה מידות כך וכך. אתה לא אומר ככה, למה? זה יכול לפגוע. דרכו של עולם, לא מתאימים. עכשיו עומד השדכן, עומד לך ככה, פה. בצוואר עומד לך, עונק אותך. לא, תגיד לי בדיוק מה הבעיה. אדוני, הבת שלך אין לה בעיה, הכל בסדר, הכל טוב. יש חוסר התאמה. טוב, למה יש חוסר התאמה? אדוני, יש חוסר התאמה. למה אתה אומר ככה? כי אתה לא רוצה לפגוע בבן אדם. אותו דבר זה פה. מה אומר ערוך לנר? הוא רב, יש לו סיבה צדדית למה לא לקחת את אותו, אותו ולד. אף על פי שאמא שלו יהודיה. ואבא שלו גוי, אבל אמא שלו יהודיה. ואמא שלו יהודיה, אז הוא ישראל גמור. אם הוא ישראל גמור, הוולד כשר, למה לא תיקח אותו? לא, יש לו איזושהי סיבה צדדית. הוא לא רוצה לפגוע. אלא מה? הוא עושה את זה בצורה מתוחכמת. ולכן מה הוא אומר לו, לשון ערוך לנר? על זה ישיב לו רב, אינני מונע מפני שהוא קטן ביחוס. אפילו יהיה גדול כי יהושע, לא אתן לו ביתי. למה? שבלב אחי אינני חפץ בו. טוב, למה אתה לא חפץ בו? יש לזה סיבה צדדית, שבגלל זה אני לא חפץ בו. טוב, אומר לו רב שימי, תשמעו, זה לא פרייר היה רב שימי ברחיה. בא רב שימי ברחיה ואומר לו, סבא, אילו באמת אותו אדם היה כמו ישוע בינון, כולם היו חפצים לישא אותו, והיו לוקחים אותו. אבל אחרי שאתה סבא, שאתה תלמיד חכם בגדול הדור, אתה כבר לא נתת את הבת שלך לאישה, כבר אף אחד כבר לא ירצה לקחת אותו. אומרת הגמרא, ובכל זאת רב לא חזר בו מדבריו, ולא נתן את ביתו. מה עושה אותו בן אדם, אתם חושבים? מה היינו עושים במקום אותו בן אדם? עושים את הרגליים? עושים את הרגליים הולכים. אותו האיש לא. עלה בפרינציפ, נחס, עומד ליד הרב. אומר לו, מה? לא תיקח אותי? כאילו, תראה, הנכד שלך צדק בטענה שלו, עכשיו מי ייקח אותי? הסתכל עליו, אומר את הגמרא, נתן בו עיניו ושכיב. ההוא, אותו ולד. מזמר בסוף. עכשיו למה? למה? אתה יודע למה? כי רש"י כותב בסוטה כ"ז עמוד א' שמתעברה מגוי אפילו שהוולד כשר. אומר רש"י בסוטה כ"ז עמוד א', אבל יש שם מה, הוא נוצר מטיפה פסולה. אפילו שהיא נתעברה מגוי, אבל הוא נוצר מטיפה פסולה. אז היות והוא טיפה פסולה, יש שם טיפה פסולה, הוולד כשר! אבל אני רב, מכוער הדבר בשבילי, לישא בן אדם שהוא בא מבת של גוי. רגע, רגע, אל תערב ערבים עכשיו, אנחנו עכשיו. כתוב פה עד עכשיו, נסכם את הדברים שראינו עד עכשיו. דבר ראשון, ראינו שמכל אותם הצדיקים אי אפשר ללמוד שהתנו והתחתנו עם גיורות. למה? כי זה הכל דברים היה על פי רוח הקודש, על פי נביאות, על פי הדיבוריה. אחר כך הבאנו מדברי הגמרא במסכת ברכות,
דף ח' עמוד ב' ופסחים קופית ב' עמוד ב', שראינו משני המקומות האלה שרבה וריבי, שניהם הזהירו את הבנים שלהם לא להתחתן עם גיורות. על זה לכאורה, הבאנו קושיה מהגמרא בסוף, אוריות י' ג' עמוד א', שהגמרא אומרת שהמון פנימה הכל, רצים, רוצים, מתרצים לסע גיורת. זה קושיה אחת, עוד לא תרצנו אותה, לגמרי. הדבר השני שראינו, הבאנו את הגמרא במסכת נידה, דף ממה עמוד א', להראות ששם מוכח שבת ישראל, העיבור שלה היא אך ורק מגיל 11 שנים ויום אחד, או 12 שנים ויום אחד. לא כן גויה, שכבר יכולה להביא ילדים, אמרנו מאיזה גיל? אפילו מגיל 7 כבר יכולה להביא ילדים. הסברנו למה, היות, וכוח התאווה שלה מרובה. עד כדי כך שהיא אמרה, למה מגיל 3 לא התחתנתי? למה הבאנו את הגמרא הזו? להביא מה שהגמרא אמרה, גר שנתגייר כקטן שנולד דמה. האם דווקא הנשמה שלו היא מתחלפת? או אפילו הגוף שלו מתחלף? על זה עכשיו הבאנו דברי הגמרא במסכת, על זה הבאנו את דברי הגמרא, על זה הבאנו עכשיו את הגמרא במסכת יבמות, דף ממה עמוד א', שראינו פה שאפילו שהוולד הזה, ואנחנו לא מדברים על גיורת עדיין, ראינו שבוולד שאימא שלו בת ישראל ואבא שלו גוי, רב נמנע. עכשיו מפה נבוא ונשאל, האם להתחתן עם גיורת זה כל שכן או לא כל שכן? מה אתם אומרים? מה הגמרא בבמות ממה אמרה עכשיו? שאם יש פה עכשיו בחורה שאבא שלה גוי ואמא שלה יהודי ואמא שלה יהודיה, רב אומר את הגמרא לא הסכים לתת את הבת שלו לאישה. האם כל שכן נאמר על גיורת שאבא שלה ואמא שלה היו גויים ועדיין גויים או לא? או שנאמר שיש חילוק. מה אתם אומרים? יש חילוק בין גיורת לבין מי שאבא שלה גוי או לא? מה החילוק? שניהם יש להם מעשים טובים. אותו דבר. מי זה היא? גיורת או בת ישראל שהתעברה מגוי? אז אתה רוצה להגיד שגיורת עדיפה? מה אתה אומר, משה? בגמרא כתוב שבת ישראל ומגוי שנתעברה מגוי, רב לא נתן את הבת שלו. האם כל שכן גיורת או לא? רוני, מה אומר לך? חורה סברה נותנת שכל שכן גיורת. בואו נשאל אותך שאלה אחרת. איך? אבל זה רק למען, רק לפי פירוש אחד, ברוך לנר. אבל ראינו שבראשונים, הריבן אומר, המאירי כותב, שהוא לא, הוא רצה לקחת משפחה מיוחסת. והיא לא הייתה מיוחסת. טוב, נו, אבל בזה גם גיורת לא מיוחסת. ופה אפילו שהיא בת ישראל, ובישראל אתה הולך אחר האם. בכל זאת, מה הוא קרא לזה? שהיא לא מיוחסת בגלל שרשי אומר בסוטה כבזיין שהיא באה מטיפה פסולה. שאבא הוא גוי. לכאורה מה שראה רוני אומר הוא צודק. רגע. שכל שכן, אם בבת ישראל שנתעברה מגוי, אנחנו אומרים שלא להתחת, שהוא לא נתן לו את הבת, לכאורה כל שכן גיורת. נשאל אתכם שאלה אחרת. אם יש לי עכשיו פה שניים, אחד, בת, שהיא בת הנידה, מה על התשובה? מה למדה באולפנה? צדקת. יש כאלה, אני מתפעל מהם, אומר לכם את האמת, צדיקים וצדיקות הרבה יותר מאשר אחרים. אבל מה? בידוע שהיא בת הנידה. ואילו יש לך פה גיורת. את מי עדיף לקחת לאישה? מה עדיף? מה אתם אומרים? עדיף גיורת? או עדיף בת הנידה? מחלוקת אחרונים. מחלוקת אחרונים? אתם האחרונים. אחרוני האחרונים. טוב. אז בעזרת שם, כשאני אדבר על בת הנידה והגיורת, אתם תשמעו שם חידושים נוראים. מה שכותב הגאון הרב אלישיב בזה, מה שכותב הגאון
הרב היים וייס בשו"ת ויען דוד, בחלק אבן העזר, בחלק ב' בסימן קעין ד', אז תשמעו שם חידושים גדולים ועצומים, מה הנושא של בת הנידה או גיורת, יש בזה עיכול ופשורה, זה לא פשוט בכלל. אבל לענייננו, לפי דברי הגמרא, לכאורה יוצא שזה כל שכן. אם אני אומר שבבת ישראל, שנתעברה מגוי, רב לא רצה לתת, אז כל שכן לכאורה גיורת. אף על פי שגיורת, נגיד, יש לה נשמה עכשיו שבאה לה והכל. אפילו. אבל סוף סוף, הגיורת, שניהם בה, הוא בה, אבא שלה היה טיפה סרוחה, מטיפה פסולה, וגם האמא היא בה מרחם של גויה. זה שהיא דש לבעל, זה שהיא דבר חדש שבא לעולם, זה נכון. זה נכון, יש לה עכשיו נשמה חדשה שבאה לעולם. קיבלה עול תורה והיא תובלת והכל, אבל סוף סוף אין לה חייס. אין לה יחוס. זה עצם בלתי מזוהה. מה? אין השכינה שורה לה למחסין שבישראל. והגמרא אומרת בקידושין בפיין שיש ראוי שאדם יישא אישה הוגנת לו. אז באמת לכאורה רבותיי, יש בזה כמה וכמה חידושים. חידוש ראשון של הגאון היעבץ. חידוש אחד אומר הגאון היעבץ, מה שהגמרא שמה אומרת בברכות ח' שרבה הזהיר לא לישא את בניו, הוא אומר בוא תשמע, בוא תפתח. תפתח את השורש של הדברים. למה באמת לא להתחתן עם גיורת? מה הסיבה? אומר הגאון היעבץ, האחד בגלל שגיורת תאוותה מרובה. ואם אמרו הנבעלת לערל קשה לפרוש, ואפילו בישראלית הזהירו, אל תבשל בקדרה שבישל, חברך מטעם שאין כל האצבעות שוות, כל שכן בערל שבוודאי אינו שווה. ועוד אומר היעבץ, כיוון שרגילה אצלו בימי נידותה, הרי גויה אין אצלה הבדל, נידות לא נידות, שכיח לה פריץ אלה, ורוצה אישה בקו ותפלות, משאר דברים, כמו שגמר בכתובות סמך בית עמוד בית. ולפי זה, אומר היעבץ, אין העזרה אלא בנשואה שטעמה טעם ביאה. או שמה, אף במי שלא הייתה נשואה, אבל אתה יודע שהיא לא שמורה, היא אומרת לך שהיא לא הייתה שמורה, אפילו רק מספק. אבל קטנה, שלא באה לידי למידה זו, לא שייך בה היא טעמה. מחדש חידוש עצום הגאון היעבץ. יש הבדל מי זאת הגיורת. אם הגיורת הזו הייתה נשואה, אם הגיורת הזו אפילו לא הייתה נשואה, אלא הייתה עשתה מעשה כבר, הנה חינמי, על זה חכמים בו ואמרו, אל תנסף גיורתה. למה? קשה לה לפרוש מן הערל, היא רגילה שמה לפריצותה. אבל אם אתה יודע שהיא זאת קטנה, ולא הגיעה בכלל למעשה, ממילא, על זה חכמים לא אמרו שלא לישא גיורת, ואפשר לישא גיורת. טעם שני אומר, אומר הרב, אומר, משום הזרע שנשאר בו רושם מטבע השורש. אומר, יש כמה גרסאות בדברי חז"ל, כמה זמן אתה לא תאמין בגר. מקום אחד כתוב עד 10 דורות, מקום אחד כתוב עד 20 דורות, מקום אחד כתוב עד 15 דורות, מקום אחד כתוב עד 22 ואפילו 24. יש כמה וכמה שיטות, עד כמה לא תאמין לגר, שיום אחד יבוא ויוציא לך... ואמרו בסנהדרין צדי ד' גיורה עד 10 דרי לה תבזה ארמאה בהפה. זה הטעם שהרשב"ם מביא בפסחים קופיות ב'. הרשב"ם אומר, למה לא תנסוי גיורתה? למה לא להתחתן עם גיורת? כי אולי לא תשים לב, אתה תדבר פעם על הגויים, ויגיד לך, יאללה, מה אתה מדבר על המשפחה שלי? אלא אנחנו משפחה. כך כתוב ברשב"ם בפסחים קופיות ב' עמוד ב'. טעם שלישי, כיוון שהגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, בדף קי עמוד א', רוב בנים דומים לאחי האם. הוא אומר, נכון, גר שנתגייר כקטן של האדם, ברגע שהגיורת מתחתנת, ברגע שהיא התקרבה להשם, היא משהו חדש. אבל סוף סוף, יש גנים! ורוב בנים דומים להם. מה אתה רוצה? שהילדים שלך יהיו דומים למי? במעשים, זה הכוונה, לא בעיניים, לא בפנים, אלא במעשים. אתה רוצה שהם יהיו דומים למי? לבר מינן? לכל מיני כאלה?
הרגר שנקרא כקטן של אדם ונשמה חדשה, אומר לך אליעזר, אתה רואה שהיעבץ לא מסכים עם זה. נכון, יש לו נשמה חדשה, והיא מקבלת והכל, אבל סוף סוף יש גנים, ולשנות טבע זה לא ביום אחד. אם ראינו שבגופים שלהם, הגופים שלהם משתנים, וזה מה שתוספות כותבים במסכת עבודה זרה דף עמוד א', בשם רבי אלחנן, אם אתה אומר שאין בן דוד בת שיכלו כל נשמות שבגוף, עד היום כל המיליונים סינים יפנים שבאו לעולם, לא היה נגמר. מה אומרים תוספות? ששורש הגופים של הנשמות של ישראל, הם לא מאותו מקום של אומות העולם. ולכן מה שאמר, אין בן דוד בת שיכלו כל נשמות שבגוף, בבמות סמך ב', בנידה י' ג', ועוד, הוא אומר כל זה, בעבודה זרה דפי, הוא אומר כל זה מה דווקא נשמות ישראל, לא כנשמות הגויים. למה? כי הנשמות שלהם שונות. וככה כתוב בזוהר מפורש בחיי שרה דף קוף למד, שלא רק נשמותיהם של אומות העולם שונות משל ישראל, אלא אפילו הגופים של אומות העולם גם כן השתנו. אספר לכם סיפור שהיה לי שבוע שעבר. שבוע שעבר היה לי ברית בגולן. אחד הבריתות היו בגולן, קשר אליי אבי הבן, אומר לי, תשמע כבוד הרב, אני נשוי לבת גרים, היא ישראלית, אבל ההורים שלה גרים. גם זה, שימו לב שמה הגמרא אמרה, אל תנסו גיורת. הגמרא אמרה, אל תנסו, אל תתחתן עם גיורת. הגמרא לא אמרה, אל תתחתן עם בת גרים. למה לא העמידו את רבי עקיבא להיות נשיא בגמרא בברכות כ"ז עמוד ב'? שם זה היה עניין אחר. עניין של ממשלה, עניין של עת לזכות אבות, ואז שלא יקפיד עליו רבן גמליאל. לא תנסו גיורתא, לא כתוב אל תנסו בת גרים. מדויק באמת בגמרא, שאדם שמצאים לו בת, שההורים שלה גרים, והיא לא הייתה גיורת, היא נולדה כבת ישראל, אין בזה שום חשש. שימו לב לדיוק הזה, כי הוא דיוק נכון, בסייעתא דשמיא. טוב, הוא אומר לי, תשמע, דודה של חמי, אומר, היא הלכה לעולם שכולו טוב, היא בצרפת, בארצות הברית, לוס אנג'לס. אומר, תשמע, הוא עוד, היא מתה לפני הלידה עוד, לפני שנולד נכד, שנולד בן זכר, נתרפא כל המשפחה. עכשיו, הוא חמיב, מרגיש קשר מאוד חזק לאותו דוד, לאותה דודה. אומר, אני מרגיש שאם אני לא אלך להלוויה שלה, אחר כך שורפים אותה גם כן, אני מרגיש, גרגיש איסורי מצפון כל החיים. כבוד הרב, יכול להיות שאותו החמי לא יספיק לברית, בגלל הטיסות, הלוך, חזור, כל זה. האם להמתין לו עד 4 בצהריים, וכולי ואולי ספק אם יבוא יגיע משדה תעופה, או לא, או נעשה זרזים מקדימים למצוות בבוקר. תראו מה זה, הוא כבר גר. הוא גר. הבת שלו צדיקה, כיסוי ראש, יראת שמיים. החתן שלו צדיק, מותק, יראת שמיים. ואף על פי כן, מה הוא אומר? עכשיו גם הוא גר, הוא מתפלל שלו תפילות, הכל. אבל מה הוא אומר לך? אני ארגיש איסורי מצפון שאני לא הולך להלוויה של נוצרית קתולית מארצות הברית. זאת אומרת, עדיין הוא מרגיש איזשהו קשר. עדיין הוא מרגיש איזשהו חיבור. הבאתי לכם את זה כמשל מהשבוע האחרון, מה זה שהגמרא אומרת, אל תבזה ארמה אפילו 10 דורות. עכשיו לא מובן, למה הגמרא אומרת, אל תשב על מיטת ארמית, מה הגמרא מסבירה, מה זה נקרא? לא להתחתן עם גיורת. למה אתה קורא לה ארמית? למה אתה קורא לה ארמית? לא, אבל יש לך גיורות צדיקות, מה זה? אמרנו שלא תנסו גיורת, ראינו, קשה לה לפרוש, מן הערל, אז יש לה דרך פריצות כמו שאומר היעבץ, או כמו שהרשבם כותב בשביל שהיא לא, בשביל להיזהר בכבודה, ואז ממילא אדם צריך להיזהר שלא בוא לידי הונאת הגר, או אמרנו עכשיו טעם שלישי בגלל רוב בנים דומים לאחי האם, ויש עוד טעמים. או כטעם הזה שאנחנו הבאנו מרשי בסוטה כף זין בגלל שהיא באה מטיפה פסולה, עוד כל מיני טעמים אחרים שהבאנו. או הסיבה שהכלי גולה הסביר, שלמה לא תנסו גיורתה? בגלל שאותה הגיורת הזאת היא סוף סוף, היא לא סבלה איסורים, כי לא היה לה ברית מילה, לא היה לה מעשה שמייסר אותה. ראינו כמה וכמה טעמים, ויש עוד סיבות בפירוש דברי הגמרא. או יש טעם
שמובא בדקדוקי סופרים. מה זה דקדוקי סופרים? תדעו לכם שזה ספר, כל השס, מכתב יד, שיש שם נוסחאות שונות ממה שכתוב בתלמוד שלנו. עכשיו, למה יש שם? לפעמים, הנוסחאות שם יותר מדויקות משלנו. אז למה יש לנו באמת נוסחאות אחרות? לא רק בגלל המעתיקים, אלא בגלל שחששו כל הזמן מהאומות העולם. יגידו, תראה מה כתבתם עלינו. תראה מה כתבתם עלינו. אפילו הסיפור של אמא שמו וזכרו, זה מובא רק עכשיו, בגמרות שלנו. אבל לפני כן, בגמרות, השמיטו את זה. סוטה ממזיין, סנדרין ממזיין. מחוק זה, זה מחוק. אבל היום, במעדורות והקשל, נער דעה, יש את זה. למה החזירו? בדקדוקי סופרים, מה כתוב? איקה דאמרי, אל תנסו גיורתה. למה? בגמרה שלנו לא כתוב מה, מה הסיבה, ואז המפרשים מתחילים להסביר. רשבם, היעבץ, עוד פירושים. אבל בכתב יד בדקדוקי סופרים כתוב, בברכות ח' דלת לזכות הבאתה. אין לזכות הבאות. ואדם בחיים צריך שיהיה לו איזושהי זכות. מי יעמוד לו לזכות? נכון, הגמרה דנה במסכת שבת, סוף בבמה בהמה, תם הזכות אבות, לא תם הזכות אבות, אבל יש, יש עדיין, אדם יודע, יש לו שורשים, יש לו איזה סבא צדיק, יש לו אבא צדיק, יש לו איזה סבא של סבא, יש לו איזה סבתא צדקת, הוא נתלה בזכויות שלהם. בגמרא כתוב שמה בברכות ח' עמוד ב', דלת אינה סבוגיורתא, למה? כיוון שאין לה זכות אבות, ואדם רוצה להתחתן, נכון, זה גם קשור, צדיק בן צדיק, למה? כיוון שאדם רוצה שיהיה לו זכות אבות. רבותיי, בסוגיה שלנו, כל גדולי ישראל התעסקו. אם זה הגאון רב משה פיינשטיין בשו"ת איגרות משה בחלק ד', אם זה הגאון רב משה שטרנבוך בשאלות ותשובות, תשובות והנהגות, אם זה הגאון רבי הלל פוסק בשאלות ותשובות, הלל אומר בחלק הרדע סימן קופנון ט', אם זה הגאון רבי אברהם ויינפלד בעל שאלות ותשובות לב אברהם בקובץ חכמי לב חלק ד', עמוד נון ג' ועלה, הרבה התעסקו בשאלה שלנו, ומצא חן בעיניי כמה וכמה סברות שכתב אותם הגאון רבי אברהם ויינפלד. הראשון, הוא אומר, שמע, מה הגמרא אמרה? עצה טובה, זה לא איסור דאורייתא עוד רבנן לא לישא גיורת. רבא אומר לבניו, רבי אומר לבניו, בתור עצה טובה כמה שמלן. אם זה היה בתור הלכה, למה הרמב"ם ושולחן ערוך השמיטו את זה? על כוחך, שאל תנסו גיורתא, זה רק עצה טובה. ועוד, עצה טובה הציעה לבניו, כאין מה שאמרו בצוואת רבי יהודה החסיד, שלמי הוא ציווה את זה? לבניו, לזרעו, כי הוא הבין ברוח הקודש שלו שזה לא מתאים להם. אבל לאחרים, לא נאמר ההלכה הזו שלא תנסו גיורתא, אפילו בתור עצה טובה. דבר שני, הוא אומר, הגאון רבי אברהם ויינפלד, הוא אומר, מה כתוב? לא תנסו גיורתא, לישא גיורת, כמו שאמרנו, אבל בת גרים, לא נאמר, יוצא, שאם ההורים שלה הם גרים, לא נאמר החשש, לא שמה שרבא אמר, ולא מה שרבי אמר. אבל, לפי טעם אחד של היעבץ, מה יעבץ אמר, אמרנו? טעם אחד, רוב בנים דומים להם. טעם אחד בגלל פריצותה. טעם אחד בגלל, כמו שהרשב"ם אמר, כיוון שאפילו על 10 דורות, לפי הטעם של 10 דורות, גם בבת גרים זה שייך. אחר כך הוא אומר סברה יפה מאוד. הוא אומר, תראה, הגמרא אומרת, למה באוריות י"ג, למה כולם רצים לישא גיורת? נכון? אז הוא אומר דבר נפלא מאוד. הגמרא אומרת במסכת ביצה דף למד ב', אשתו, מי שאשתו מושלת עליו, חייו אינם חיים. ואני מוסיף דברי הגמרא בעירובין במ"א עמוד ב', שהגמרא אומרת, כל שיש לו אישה רעה, לא רואה פני גיהינם. למה? כי בעולם הזה כבר ראה גיהינם. אומר, כתוב ברבנו הארי, שבדור האחרון, מתגלגלים נשות דור המדבר. ובשביל כך הרבה בעיות יש בשלום הבית, כיוון שנשים של נשות דור המדבר הן מושלות עכשיו על הגברים. ולמה הן מושלות עליהם? כיוון שהם באים לתקן את אבון העגל. כי הגברים חטו בעגל, אבל נשים לא חטו בעגל, כמו שכתוב פרק דבר בלעזר, כמו שמביא הטור בלכות ראש חודש. אומר ממילא, הגמרא אומרת בבמות סמך ג' נחות דרגה נסיבית אתה. מה רש"י מסביר? שאתה לוקח אישה, לך תיקח אישה שהיא פשוטה. אישה שיש לה מידת ההכנעה. אם היא בת יחוס, היא הולכת עם גב זקוף. היה בבחרותי, אז יצא, הציעו לי שידוך
של אחד שהיה, אחד מגדולי, היה בבית, חבר בית הדין הגדול, העליון, פה בארץ, בירושלים. היה חבר בית הדין הגדול. הוא הכיר אותי, והכיר את אבי, ומורבי למד איתו אפילו חברותה, משך תקופה, ומאוד מאוד אהב אותי. בכל יום אני שמתי לב שהוא שם עין עליי. יום אחד הוא שלח את הבן שלו, להגיד שהוא רוצה לעשות שידוך, אם אני מוכן להתחתן עם הבת שלו. אמרתי, מה זה אני מוכן? כזה רב, כזה תלמיד חכם, לא רק בגלל שהוא חבר בית הדין הגדול. באמת, היה גאון וצנוע ומקובל וקדוש וירא שמיים, ממש. ממש, הוא אחד מגדולי ישראל היום. לא משנה שמו. נשמור את זה בצנעה. אותו זה, שלח את הבן שלו הבכור, אמרתי, שמע, אבא אומר, אם אתה מוכן לפגישה, שבוע הבא, יום כך וכך. אמרתי לו, מה, לכבוד הוא לי, אני ברוך השם, השתדלתי בדרך כלל לא להחזיק מעצמי. מה, תודה רבה, חושבים עליי, ברוך השם. אמרתי, אני מוכן לצאת. עכשיו אני, תמיד בשידוחים, שהייתי, הייתי כמה שנים בשידוחים, אף פעם לא הלכתי בגדולות ונפלאות ממני. אף פעם. מעולם לא שאלתי כמה כסף יתנו, מעולם לא שמעתי. אבל אתה יודע, אם כבר יש, גם יחוס, וגם המון, וגם זה, ועוד כל מיני מעלות הכתובות, למה לא, מעלות המידות, למה לא, ואחד אמר תמחתינו. אמרתי שתבח שמו, הנה הקדוש ברוך הוא שלי, על כל מה שאני סבלתי לפני, זרקו אותי מהישיבה, עכשיו אני אקבל פיצוי מבורא עולם. הגיע היום המיוחד, אני כבר מתלבש, מתקשר אליי ברגע האחרון, הבן אומר לי, תשמע, אני מתנצל, אבל כרגע אנחנו מעוקב לכמה ימים, זה באמת לא מתוכנן, לא הכל. מה התברר? הבחורה קיבלה פיק ברכיים, אמרה לו, אני לא רוצה לצאת לשידוך עכשיו. למה? מה יש? עכשיו, אבא שלה יושב עליה, אחרי זה עוד חודש, חודשיים, היה עוד תקופה, אחר כך, בסוף לא יצאתי איתה. התחתנה בסוף, התחתנה עוד לפניי. בקיצור, למה? אומר לו, כשאני יושב איתו, מה אני אדבר איתי? מה הגמרא ותוספות אומרים? מה רבנו הרי בשאר הגלגולים קטן? היא לא ידעה שאני יודע לאכול גלידות, אתה מבין? אתה מבין? זה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שלח לי את מה שמגיע לי. אבל זה כל מיני דברים, אתם יודעים מה זה? אז מה הגמרא אומרת? נחות דרגה, נסיבית אתה. אומר הגאון רבי אמרם ויינפלד, זה הפירוש. בדור אומרת הגמרא, עד רבה, כולי עלמא רצין לישא גיורת. אומר, אתה יודע למה רצין לישא גיורת? כי אף אחד לא רוצה שאשתו תמשול עליו. ולכן רצין לישא גיורת, כי אין לה יחוס. ולכן היא לא תתרברב עליך. מה תגיד עכשיו? מציעים לך שידוך של בת גיורת, או של גיורת עצמה, ואתה אומר לו, לא תנסו גיורתה. אולי אני עובר על הונאה? אומר לו, איסור הונאה זה ביקום ועשה. אבל משום ואהבת את הגר, הוא רוצה להגיד שיש בזה ביטול מצוות עשה של אהבת הגר. אם באמת יש לה יראת שמיים, ואדם לא מתחתן איתה בגלל זה, הוא מלכורה, הוא מבטל מצוות עצה של אהבת הגר. זאת ועוד אחרת, ואף על פי שהסוגיה עוד ארוכה, אנחנו מסיימים בזה, למה הרב הגיע מיד, אומר עוד דבר, להשלים את זה, שמה שהגמרה אמרה מפני מה הכל רצין לישא אישה גיורת, ולא שפחה משוחררת, בוראית י' ג', כוונת התלמוד זה כאשר, אין לך אפשרות לישא בת ישראל. אתה בן 40, יצאת כבר עם 400 בנות, כל שנה יצאת עם... כן, כל שנה יצאת, כבר אחרי זה, 20 שנה, נגמר. אתה אומר, אדוני, מה מציעים לך עכשיו, גיורת? היה לי כזה שאלה כבר כמה וכמה פעמים, אחד הסיפורים היה לי בזמן האחרון, אחד התקשר, אומר לי, כבוד הרב, מציעים לי אישה גיורת, אמרתי לו, טוב, גיורת, לכל הסוגיה, אתה יכול להתחתן איתה, אתה כבר בן 40, לא רוצה, תתחתן איתה, יהיה מזל טוב. יצא איתה, והוא היה מוקסם והכל. בקיצור, עשה איתה שידוך, היא אמרה לו בשידוך, שמע, יש לי אהבה לחתולים. טוב, אבל החתולים, אבל החתולים. יש אחד, יש לו אהבה לכלבים. בסדר, אבל לא. לא, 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 לא מת העולם. אבל היא לא סיפרה לו בדיוק מה זה אהבה לחתולים. אני מספר לכם סיפור אמיתי. הוא מתקשר אליי, רבותיי, שבוע אחרי האירוסין. הוא עוד הזמין אותי לאירוסין, לא יכלתי לבוא. התקשר אליי שבוע אחרי האירוסין, אומר לי, כבוד הרב, מה זה אהבה לחתולים? היא אוכלת איתם. היא ישנה איתם במיטה, חוץ מכל, מחבקת אותם בשינה. אומר לה, תקשיבי לי, אני לא יכול, אני רואה פה שערות של חתולים, פה שערות של חתולים, אני לא מסוגל, אני לא יכול, אני נגעל, אני לא יכול לשאת פה. אמרת לו, תקשיב, אני אוהבת חתולים, אתה רוצה אותי ככה, קבל אותי, זה מה אני. התקשר אליי, אומר לי, הרב, מה אתה אומר, מה לעשות? אמרתי לו, תקשיב, אוהבת חתולים, אני אוהבת אנשים, צא ממנה, תפרוש ממנה. היה לו קשה, רגע,
היה לו קשה, רבותיי, הוא הלך גם לרב קוק, מטבריה שלחתי אותו, ולא הסתפק, הלך לרבי דוד אבוחצירא, כולם אמרו לו את אותו דבר, תעזוב אותה, מה אתה מתחתן, עם אישה שאוהבת חתולים? עכשיו, לא כל הגיורות ככה, רק תתכנסו לפרופורציה. בחינוך משמע, במצווה תו קוף סמך דלת, במצווה שלא להרחיק מצרי כמו כן אלא הדור שלישי של, על דור שלישי ולא שלישי בכלל, לשון החינוך, ואל תשמע מדברנו שנהיה מצווים להתחתן עם המצרי או עם האדומי אחר שלושה דורות משנתגיירו, שאין כוונת הכתוב לצוותינו להתחתן עם המחלילה, והמשפחות המיוחסות שבישראל לא ירדו ממעלתן להתחתן עמהם. זאת אומרת, הראיה שאנחנו הבאנו מהגמרא ביבמות ממאי, היא ראיה לכאורה ניצחת, שאם בבת ישראל, בהד שנולד, שנולד מבת ישראל שנתעברה מגוי, רב אמר שהוא מיוחס, הוא לא רוצה להתחתן איתה כמו שהסביר איוון והמאירי, אז לכאורה כל שכן גיורת. מה ראיה שלי? חינוך מפורש, בתו קוף סמך דלת. שלמה התורה הזירה ואמרה לו תתאב אדומי כי אחיך הוא לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. אומר החינוך, לא בשביל שתבוא עכשיו אחרי שלושה דורות ואז אם אתה מקבל אותם להתגייר, הכוונה שהתורה אמרה תתחתן איתם, לא. אומר החינוך, שאין כוונת הכתוב לצוותינו להתחתן עם המחלילה, והמשפחות המוחסות שבישראל לא ירדו ממעלתן להתחתן עמהם. זאת אומרת, משמע שכאשר אתה מתחתן עם בת, עם גיורת, משמע שאתה יורד. אבל אם נענו הכתוב מרחיק עיתונם בטענת איסור וכו', יש בזה גם עוד ראיה מהרמב"ם מספר המצוות, ועוד ראיות מכמה ורבותינו הראשונים, יש בזה זוהר מיוחד בפרשת ויקרא בדף י' ד' על הזוהמה, שזה לא יוצא עד שלושה דורות הזוהמה שלהם, ומן הגרים שם יש זוהר מקסים מאוד על הגוי שהוא שורה תחת הספירות של הסתרה ההרה, יש בזה עוד כמה וכמה דברי רבותינו למדרש, אבל למסקנה למעשה, אם אדם ימציאים לו שני שידוחים, אחד גיורת ואחת בת ישראל, בת ישראל קודמת לגיורת, כל זה במקום שיש לו אפשרות אחרת, אבל חביבי, אם זה הטעם שלו ולא הולך לשום דבר אחר, והגיורת הזאת יש לה יראת שמיים, ייקח את הגיורת. דבר שני, ראינו מה שספר חסידים כותב, וזה עוד לפני שראינו ספר חסידים בתו, אבל מה שראינו בשינה עם זין שהוא כותב מפורש, שאם מציעים לו בת ישראל או מציעים לו גיורת, ואותה גיורת יש לה מידות טובות, הגיורת הזו קודמת אפילו לבת ישראל. כלל הדברים שבכל עניין כזה ודומה לדבר, אדם מתייעץ עם חכם לראות מה נכון לעשות. ובוודאי שאדם שהתחתן עם גיורת משום יראת שמיים, מקיים בזה גם מצוות עשה מדאורייתא של ואהבתם את הגר. חזקים וברוכים. רבי חנניה מהקשה אומר,